של פעם בחיים. עכשיו ורק עכשיו. חייגו חינם, כוכבית. המבצעת גמר מלאי. בר המפרסם, מאת גולן נוחיין. שלום. שלום. מה קורה? מה קורה, גולה? בסדר, בתשדיר של פיקוד העורף שכסחנו יחדיו בשבוע שעבר. כן. כאמור הם שרים, קוקו, שובב, אוקרה, מפונפן, יש לך רק 30 שניות להגיע למרחב המוגן. כן. ואז מגיח אחד הזמרים, הורס הגוון. יש טעות, נכון? מה? לא יודע, אמרו לי, לא אומרים גוון, אתם שדרני רדיו. אלא? זוכרים שהייתה פרסומת ל... הלבנת שיניים של קולגייט? נו. ושם היא אמרה, הגוון, הגוון הלבן, ועוד זה, ואז היה ויכוח, למה היא אומרת גוון? הרי זה לא עברית, כן עברית, לא עברית, בקיצור צריך להגיד גוון. גוון? גוון. על גוון כמו גוון בשיער, עשית גוון? אם בקולגייט הכריחו אותם להגיד גוון, אני מבקש שגם פה, בפיקוד העורף, הכריחו להגיד אותם גוון, אפילו שזה מסתדר עם החרוס. צריך לבדוק את עניין הגוון, כי אני לא בטוח על זה. תודה, אז איך ישרו את זה לפיקוד העורף? יפה, זו השאלה. ועל זה אני כועס. לא משנה, נעבור הלאה. ייתכן וכל העניין הזה... אולי בשיר זה אחרת מבקריינות סתם. כן, נכון. בגלל החרוז. לא, לא, אומרים גוון וצריך לומר גוון, והיינו בסוגיה הזאת עם קולגט, בגלל זה זה כל כך מעצבן, קולגט זה כל כך צרם לאוזן, שהיא אומרת, הגוון הלבן, ופתאום פה זה טוב. ייתכן וכל העניין הזה עם המשפט השערורייתי מהפרסומת של ביטוח ישיר. מה אתה משחק אותה תל אביבי צפונבון? כולנו יודעים שאתה מהקריאות, זוכרים? כן. זה בגלל שהוא מהקריאות טל פרידמן? כן, כנראה שזה בדיחה פנימית. לא רק שהוא גדל, הוא הרי מדובב את היונה, אנחנו יודעים. נכון. הוא גם גדל בקריאות וגם הייתה לו להקה שנקראה טל פרידמן בקריאות. הכל פה חברים, הערות ותובנות של מאזינים, תבינו, פעם אני הייתי כותב את הפינה לבד ומכין אותה, עכשיו זה גם הגוון, גם הגוון, טל פרידמן, זה הכל... הסתכלתי במילון ואכן מאויד גוון. גוון? גוון. איזה מילון עברית יש לך ב... לא, הסתכלתי במורפיקס והמילים נוקדות. אה. אני עובד עם מילון החרוזים המלא, אם תרצו חרוז, תגידו לי. אפשר ביקורת פרסומות פה? כן, בשישי לשישי התקיים יום העלאת המודעות וההזדהות עם העברים וליקויי הראייה בישראל. קודם כל, היום הזה נתנו שם לא רע בכלל, רוצים לנחש? בליינד דיי. כמו בליינד דיי. בליינד. זה התחכמות. נחמד, נחמד. אני מה שאני לא מבין זה את התאריך הזה, אתם יודעים, השישי לשישי, כאילו תפוס. לא משנה מה יעשו בו, הוא תמיד יזכיר את... גוטה. זה מציצים לגמרי, יכול להיות שזה מכוון, כי זה עברים, מציצים, יום העברים. העברים אינם יכולים להציץ. חוץ מזה, שישי לשישי, זה רואים ששש, שזה גם פה עוד בעיה עם התאריך, או גם מכוון. בכל מקרה עלה קמפיין, תשדיר ש... כמה סלבריטאים מספרים על מראות שהיה קשה להם לראות. ככה זה בא זה. רותם אבואב, דביר בנדה, בנדק, בנדק, דרור רפאלי וזה. כאילו מספרים על דברים שהם היו מעדיפים שלא לראות, והכל הומוריסטי, כי בעצם הם מספרים על זה, נגיד דביר מספר על ברמזור שהוא ראה מישהו מחטט באף, כולל כל התיאורים, וזה כאילו חצי מצחיק כזה, ורותם אבואב ראתה את ההורים שלה עושים את זה, ומישהו אחר... מה, היא אומרת את זה? כן, היא כאילו מגמגמת לאורך כל הסרט, אני לא יכול לספר, זה קשה לי, אני לא יכול לשתף, חוזרים לדביר, הולכים להיש, אומרת, אני ראיתי את האירוויזיון ולא רציתי לראות עד הסוף, זה כאילו נורא נורא מצחיק, ואז חוזרים אליי ואומרת, כן, ההורים שלי, פתחתי את הדלת וראיתי אותם, זה, כן, יכולתם לחסוך תנועת מנעול קטנה והייתם חוסכים לבת שלכם את הזה, זה מצחיק, כאילו בכלל אני אוהב את העניין שתקפו את הנושא הזה של עברים בדרך הומוריסטית, שזה עד היום לא היה. גם מתחיל הסרט, מיליוני אנשים בישראל מתמודדים יום-יום עם מראות קשים ששינו להם את החיים. כמובן שהקונספט אומר, תגידו תודה שאתם רואים. אני חושב, איכשהו יכול להיות שזה לא מבוסס, אני אגיד משהו משונה מעט, אני חושב שלעברים, כקבוצה עם לקות כלשהי, יש יותר הומור מבעלי לקויות אחרות. אני חושב שאתה תופתע לגלות כמה גם חרשים וכבדי שמיעה יש להם הומור, הומור בריא בקשר ללקות שלהם. כן? כן. אוקיי. יפה. יש לי אילמים, הם פחות בדרנים באופן כללי, אבל... הם יותר משתעשעים. כעברים וחרשים, עברים וחרשים הם מרימים. טוב.
לסיום, חברים, זוכרים את הקמפיין של סטימצקי עם הספר הנכון, אתה אף פעם לא כן, לבד. כן. בילבי וסטלין וכל כן. אלה שנרדמו, זה מפה לשם הגיע שבוע הספר, לקחו את כל הדמויות, שמו אותן רוקדות מסביב לכותרות של מבצע ספר מתנה, סטימצקי מזמינה, כאילו בקיצור, חלס קריאיטיב, הלך המיתוג, שלום ולהתראות, צריך כן. לקרוא דברים. אתה מבין? צריך כאילו... להזיז סחורה. תודה רבה, בואי בילבי, בואי רגע, אחלה. בואי תרקדי מסביב לסמך של הספר מתנה. זה באמת אוכל. פה צריך למכור ספרים, שבוע הספר. תודה רבה למיתוק. וחברים, לדעתי אנחנו סיימנו. תודה רבה, גולן. אנחנו נכסח כסוח אדיר את סרט מיני קריות עם הילד שמדובב על ידי מבוגר, לא יודע אם ראיתם. זה פשוט מרירות שלא ניתנה פה שנים. אז למה לחכות? אני לא מבין. כאילו היה לו זמן. אין זמן. הוא גם מרים פה על עצמו. חשובים, פה אני עושה הרמה להנחתה, יש פה הרבה עוד שבוע, מי זה? הפינה נבנה. יאללה גולן, יאללה יום טוב, ביי.